צוות אנגלית ציין את פרישתך במפגש שתפור עליך בצניעות, בכבוד רב, בהערכה רבה ובהרבה אהבה. כשמירה פנתה אליי וסיפרה לי מה מתוכנן, התגובה הראשונה שלי הייתה, מה, לא נעשה משהו גדול לסיימון? ואז מירה ענתה לי, לא, זה לא מתאים לסיימון לאישיות שלו. כמובן שהיא צדקה. אז היום כולנו מציינים את פרישתך באותו אופן בעצם. לפני 20 שנה הגעת לרמות. תקופה קצרה יחסית קודם לכן, עלית לארץ עם אשתך, ילדיך הצעירים ועם הסבים והסבתות. למרות האתגרים המורכבים שעמדו בפניך, הצלחת לשלב בין כל העולמות בצורה מעוררת הערכה. טיפלת ותמכת בהורים, גידלת ילדים לתפארת, והשושלת נמשכת, והיום אתה מטפל במסירות ובאהבה בנכדים. התנהלת גם בבית הספר באחריות רבה ובמסירות. התלמידים הרוויחו מורה אינטליגנטי, רחב אופקים, ואתה, למרות שלפעמים קשה היה לך לקבל את המנטליות הצברית, צלחת את הקשיים בגבורה והגשת אותם לבגרויות בהצלחה. וגם אנחנו הרווחנו חבר, מסביר פנים, נעים הליכות, מחויב ומסור מאוד. לא פעם כשנתבקשת להתגייס לעזרה, מעבר לשעות הנדרשות ביי בבוק, נענית ברצון, בין אם מדובר בליווי תלמידים לפעילות, במילוי מקום, במתן הזדמנויות אינסופיות לתלמידים, העיקר שיצליחו, ובהשתלבות מופלאה בצוות אנגלית ההטרוגני והמגובש כל כך. וכעת סיימון, הגיע העת לעשות פן למען עצמך, בנפרד וביחד עם זוגתך שתחיה. תטייל, תהנה, תקרא, תעשה את כל מה שאתה אוהב. תטפל בנכדים, אבל אל תהיה פראייר. ואם אחרי כל זה יישאר לך זמן ותתגעגע, אנחנו נשמח לארח אותך. אוהבים, משפחת רמות.